המונולוג הוא על הגילוי של היועץ המשפטי לממשלה, איך הוא יכול להשתמש בבג"ץ כדי בכל זאת להתיר את העינויים. איזה מטומטמים, איזה פחדנים, איזה חסרי אחריות הם שופטי בג"ץ. לו ישבו פעם אחת בישיבת הממשלה, היו כותבים פסק דין אחר לגמרי. במגדל השן שלהם אתה שואל מחבל מניין ולאן שלך מתאבדת, והוא אומר, היא תצא מג'נין מחר בשלוש אחר הצהריים, טנדר סוברו לבן של עבדאללה סלאח יסיע אותה לחיפה דרך מחסום טול כרם, היא תרד ליד מסעדת מקסים ברבע לשש ותלבש שמלה אדומה. אלה שופטיך ישראל. היה פעם מחבל שדיבר בחקירה מרצונו? איפה הם חיים? נוח להם לכתוב, על פי המצב המשפטי הקיים, אין סמכות לממשלה או לראשי שירות הביטחון הכללי לקבוע הנחיות, כללים והיתרים באשר לשימוש באמצעים פיזיים במהלך חקירה של חשודים בפעילות חבלנית עוינת. לחוקר שבק, כמו לשוטר, אין סמכות לנקוט באמצעים פיזיים הפוגעים בחירותו של הנחקר במהלך חקירה הנדרשת להיות חקירה הוגנת וסבירה. ככה הם כיסו את התחת שלהם. ככה הם יכולים לצאת לכנסים באירופה ובאמריקה או לצקצק בלשונם ולומר, ידינו נקיות. וכולם ימחאו להם כפיים ויזמינו אותם לשבתון בהרווארד או בייל. אבל אני חי כאן על האדמה הבוערת הזאת. מה אני משיב לראש השבק שאומר לי בישיבת ממשלה שבלי הפעלה של אמצעים פיזיים הם לא יסכלו פיגועים? וראש הממשלה אומר לי, אתה מוכרח לאפשר להם לחקור ביעילות, אחרת יהיו פיגועים בכל יום. ואני אצטרך להתפטר בראשת פנים. מטומטמים. אם חוקר נוקט באמצעים אלה, הוא חורג מסמכותו, ואחריותו תיבחן על פי הדין הכללי. לפי פסק הדין שלהם, אני צריך להעמיד לדין את כל חוקרי השבק לדורותיהם. כשיצאתי מבית המשפט, לחש לי הרשם. אבל ראית את פסקה 35, נכון? ודאי שראיתי. בנסיבות מתאימות, יעמוד הסייג של צורך להגנת חוקר שבק שיעמוד לדין פלילי. איזה סיבות לא מתאימות? תמיד יש צורך, תמיד. כשראיתי את הפסקה הזאת, הבנתי תכף איזה מלכות אתם תמנו לי. אין סייג הצורך מהווה מקור סמכות מראש לחוקר השבק לשימוש באמצעים פיזיים, אולם בידי היועץ המשפטי לממשלה להנחות את חוקרי השבק מראש באשר לאופיים של המעשים שאותם הוא עשוי לראות בדיעבד בגדר צורך. ככה הם יצאו נקיים. פנו אליהם כדי שיחליטו, והם החליטו שאני צריך להחליט. אני ולא הם. אני אהיה לדרון עולם, היועץ המשפטי שהתיר להשתמש באמצעים פיזיים. אבל אני לא כל כך טיפש כמו שהם חושבים. השופטים הנאורים שכחו מה הם פסקו בעבר. למשל בסעיף 34 לחוק העונשין הם כותבים, לא יישא אדם באחריות פלילית למעשה, שהיה דרוש באופן מיידי להצלת חייו, חירותו, גופו ורכושו של זולתו. מה עושה חוקר השבק? הוא לא מנסה להציל את חייו, חירותו, גופו ורכושו של הזולת? זה בדיוק מה שהם עושים. אני מבין היטב את הרמז. הרשם לא לחש על אוזני על דעת עצמו. אולי אפילו כבוד הנשיא אמר לו להפנות את תשומת ליבי. הם רוצים שנהג כמותם. שהוציא הנחיות האומרות שבאופן עקרוני אסור, אבל באופן מעשי מותר. אני אשתמש בדיוק באותה שיטה. ההנחיות שלי לשבק תהיינה באותה לשון מתחמקת. אסור בתכלית האיסור להשתמש באמצעים פיזיים, אבל במקרים יוצאי דופן מותר. לצורך העניין הזה אני מוכן להשתמש בשיטה יותר מתוחכמת מזו של המשנה הנכבד לנשיא בית המשפט העליון, הדוקטור חיים כהן, שהיה מגדולי חסידי אומות העולם. כשהוא היה היועץ המשפטי לממשלה, הוא אמר לאנשי השבק, עשו מה שצריך, רק שהדברים לא יגיעו לידיעתי. כך הוא חשב שידיו תישארנה נקיות. הידיים שלי תהיינה עוד יותר נקיות. אני לא אסתתר מפני חוקר השבק, אדרבה. בכל פעם שהתברר שחוקר השבק נקט במהלך חקירה, באמצעים פיזיים כדי להשיג מידע חיוני, לשמניעת סכנה מוחשית של פגיעה בביטחון המדינה או בחיי אדם, בחירותו או בשלמות גופו, שיבואו אליי. אני אבדוק כל מקרה לגופו. איך קור ללא מסופנים, איך הושיבו אותו, איך כופפו את גופו, איך כפלו את פיקי ידיו עד שהתנפחו, איך קלו אותו בצינוק באור מסם עיניים, איך קשרו את גופו עירום מול מזגן מקפיא, איך הרעיבו, איך הצמיעו, איך מנעו שינה, איך מנעו תרופות, ומי יעצור בעדים לקבוע שהדבר היה בגדר הצורך?
מי יעצור בעדי לקבוע שהמידע שבידי אותו מחבל ארור היה הכרחי להציל חיי אדם? שהבו איום חמור ואמיתי. מי יעצור בעדי מלקבוע שלא הייתה כל דרך אחרת לחלץ מפיו את אותו המידע? מי יעצור בעדי מלקבוע שהמידע היה הכרחי לקידום החקירה? מי יעצור בעדי לקבוע שאי שם נתמנה פצצה מתקתקת? אפילו השופט ברק הנכבד קבע, סייג זה, דהיינו אי העמדה לדין פלילי, עשוי להתקיים במצבים של פצצה מתקתקת, וכי דרישת המיידיות מתייחסת למיידיות המעשה, ולא למיידיות הסכנה. על כן, מיידיות מתקיימת גם אם הפצצה עשויה להתפוצץ לאחר מספר ימים, ואולי אפילו מספר שבועות. יבורך השופט ברק, אביר זכויות האדם בישראל ובעולם. כמובן שבשום אופן ובשום דרך, לא בקריצת עין ולא בתפיחה על הכתפיים, לא אתן אישור מראש להשתמש באמצעים פיזיים כאלה. אבל על השב"כ לדעת, ואכן הוא ידע שאישור כזה יינתן בדיעבד, תמיד, תמיד, תמיד. ובא לציון גואל ובבניין ירושלים לנוחם. ועוד דבר קטן, צריך לתת להנחיות הללו כותרת מן המקורות. עדיף מן התנ"ך. התנ"ך הוא בכל זאת מקור סמכות שאי אפשר לזלזל בו. אפילו שונאי ישראל מכבדים את הכתוב בו. והכי טוב מספר ירמיהו שהשמאלנים כל כך אוהבים. הנה משהו מתאים. אני אדוני חוקר כליות ולב, ונתתי לאיש כדרכיו כפרי מעל עליו. אפשר לנשום לרווחה. תודה רבה.